היום יום ראשון, י"ז בכסלו התש"ף, 15 בדצמבר 2019. הממשלה תשמע היום סקירה בנושא שוק הדיור בישראל בעשור האחרון ודיווח על יישום החלטות הממשלה להתמודדות עם תקופות בצורת במשק המים. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה בנימין נתניהו. אדוני, בבקשה. בוקר טוב. ראשית אני רוצה לברך את ידידי בוריס ג'ונסון, ראש ממשלת בריטניה, על ניצחון מוחץ בבחירות. זהו גם ניצחון מוחץ במאבק נגד האנטישמיות. ואני מצפה להמשיך לעבוד עם בוריס ג'ונסון בשנים הקרובות כדי להמשיך לחזק את היחסים המצוינים בין ישראל ובריטניה. הם ניכרים בנתוני הסחר העצומים, ההדדיים, אבל הם גם, וניכרים בתיירות וניכרים בהרבה מאוד תחומים. אני אומר לכם שהם ניכרים גם בתחום הביטחוני, במאבק נגד הטרור, באופן שלא הכרנו שנים קודם לכן. אני מצפה להמשך. בימים האחרונים אנחנו שמענו בכיר ממשמרות המהפכה האיראנים שוב מאיים שאיראן תשמיד את תל אביב מתוך לבנון. ובזה הוא חשף אמת פשוטה, שחיזבאללה היא פשוט זרוע ביצוע של איראן מלבנון נגד ישראל. עכשיו, אף שנסראללה הכחיש מיד, ואני חייב להגיד לכם כמה פעמים את דברי הבכיר האיראני, אני מבקש להבהיר, אם חיזבאללה יעז לתקוף את ישראל, הארגון ומדינת לבנון שמאפשרת התקפות משטחה נגדנו ישלמו מחיר כבד מאוד. אני מגנה בכל פה את רצח הצעיר בכפר קאסם ואת אירוע הירי על ביתו של ראש עיריית סכנין. המאבק בפשיעה במגזר הערבי הוא משימה לאומית. כך הגדרתי את זה לשר הבט"פ גלעד ארדן כשהוא נכנס לתפקידו. מאז אנחנו מקדמים יחד בממשלה הרבה מאוד תוכניות. הדבר הראשון שעשינו, שהקמנו 7 תחנות משטרה. שנים לא הוקמו תחנות משטרה ביישובים ערביים, ועשינו את זה. עכשיו אנחנו בתהליך של הקמת 2 תחנות משטרה נוספות. בנוסף, אנחנו מכינים תוכנית המשך למיגור האלימות והפשיעה במגזר הערבי. היא תוצג בקרוב לממשלה. אנחנו מציינים היום את יום ההוקרה לפצועי מערכות ישראל ופעולות האיבה. אני יזמתי את היום הזה לפני מספר שנים, משום שאנחנו תמיד, בצדק, זוכרים את הנופלים, אבל צריך לזכור שאת פצעי המלחמה נושאים, גם מבחינה גופנית וגם מבחינה נפשית, נושאים פצועים, שלעיתים נושאים את זה במשך כל ימי חייהם. ואני חושב, חשבתי אז, ואני כמובן חושב היום, שמדינת ישראל צריכה להוקיר את הפצועים באופן נפרד, ועל כן היום המיוחד הזה. אנחנו נחגוג בעוד ימים אחדים את חג החנוכה, חג של גבורה. הגבורה היא קודם כל גבורת הרוח. והפצועים והנופלים הם הגיבורים שלנו. אנחנו נמשיך לעשות הכל כדי שהפצועים לא יצעדו לבד. ואני מצדיע לגיבורים שלנו. אני מבקש היום להקדים כמה מילים לסקירה על מצב הדיור בישראל. המצב של ישראל הוא לא פשוט בתחום הדיור, משום שאנחנו אחת המדינות הקטנות בעולם, אבל עם אוכלוסייה שגדלה יותר מהר כמעט מכל אוכלוסייה אחרת בעולם. יותר מכל אוכלוסייה אחרת בעולם המערבי, יותר מכל אוכלוסייה אחרת בעולם הערבי, זה דבר כמעט יותר מכל אוכלוסייה אחרת בעולם הערבי. אגב, זה נכון לגבי קצב הילודה המבורך במדינת ישראל, של הציבור היהודי והציבור הערבי. מי שחושב שקצב הילודה של הציבור היהודי הוא נמוך, ידע שבשנה שעברה הוא עבר את קצב הילודה של הציבור הערבי בישראל. ולכן ישראל יש לה שטח קטן ואוכלוסייה שהולכת וגדלה יותר מהר כמעט מכל מדינות העולם. ולכן התוצאה הכמעט אוטומטית זה שמחיר הדיור יעלה ויעלה ויעלה, כי השטח מוגבל. האזורים המועדפים מוגבלים. וזה בדיוק מה שקרה לנו במשך כעשור. כששר האוצר נכנס לתפקידו לפני כמעט חמש שנים, הוא ביקש ממני לקחת את הנושא הזה בעצם תחת הנהגתו, וקבענו שורה של כלים, סל כלים שיעמוד לרשותו, כדי לבצע את מה שנתפס אז כבלתי ניתן להשגה, להפסיק את העלייה במחירי הדיור. והדבר הזה תמיד בוטל וגוחך וגחך, ותמיד הכחישו והעלימו,
היום אני מבקש, לפני הסקירה הנרחבת והמפורטת שלך, שר האוצר, ואנשיך, הנה התוצאה. הנה התוצאה. אני רוצה שתסתכלו מה כאן קרה. וזה הישג אדיר לממשלה שלנו, לך, לצוות שעבד איתך. התיישרות, עלייה באמת תלולה מאוד של מחירי הדיור, ולפני כשנתיים, שלוש שנים, התיישרות, שגם אם התקשורת מנסה, היא לא תוכל להתעלם מזה. זה הישג אדיר של הממשלה ושלך, ואני מברך אותך ומעביר את השרביט, הנה השרביט, אליך. תודה רבה, אדוני ראש הממשלה. טוב, כפי שאמר ראש הממשלה, זו תוצאה של 5 שנים של עבודה קשה, באמת איגום משאבים, תוכנית מובנית ברורה, עקבית, נחושה, למרות כל הלחצים ולמרות באמת כל הניסיונות להשפיע, בגיבוי מלא של ראש הממשלה ושל חברי הממשלה כאן, הצלחנו לבלום את מחירי הדיור ואפילו לשנות מגמה. וציין את זה ראש הממשלה, הגידול טבעי שלנו בלי עין הרע הוא כמעט 2% בשנה, באופן טבעי זה מייצר ביקושים. הבעיה הנוספת שלנו, שריבית היא מאוד מאוד נמוכה אפסית, ולכן הדיור משמש לאלטרנטיבה להשקעה, וגם את זה הצלחנו לבלום. אז הבשורות הגדולות באמת שזה נעצר, ללא הפעולות שלנו, אדוני ראש הממשלה, ואני אומר את זה באחריות מלאה, ואני יודע שהתקשורת לא מתה על הנושא הזה, מחירי הדיור עולים עוד 10% או 20% או 30% בקדנציה הזאת. לא רק שהם לא עלו, הם גם ירדו. בשורה נוספת לזוכי המחיר למשתכן, שזה כבר עשרות אלפים, לא 10,000 או 20,000, כבר 70,000, 80,000 ו-90,000. זה המשכנתא, הם חוסכים במשכנתא, חברים, בכל חודש 1,124 שקלים למשך 25 שנים. המחירים של היום מבחינת חודשי עבודה או שנות עבודה, ראש הממשלה, הם מה שהיה ב-2009. החזרנו אותם ל-2009, 6.2 שנים של משק בית, הכנסה של משק בית לרכוש דירה. וזה דבר דרמטי. זה 250,000 ש"ח על 25 שנים. 337. 250,000 ש"ח. לא, אדוני ראש הממשלה, 337,200. גם זה עשינו. אה, כי זה 1,124, סליחה? כן. וזה, ותמיד מה שאז דיברנו ראש הממשלה, גם אתה וגם אני, הזוגות הצעירים צריכים אותנו בהתחלה, באמת בשנים הראשונות שלהם, סיימו צבא, משתחררים, מתחתנים, ילדים קטנים, הוצאות, ושם בדיוק הממשלה נכנסה לעזור להם. הממשלה לא עזרה לאף אחד אחר, רק לקבוצות האלה שהיו זקוקות לנו ברגעים האלה. אז שוב, אני רוצה להודות לכולם. ויפעת שאשא ביטון שנכנסה לפני שנה לתפקיד. אני רוצה רק להעיר הערה. ג'ורג' אורוול אמר שהדרך שבה אמצעי התקשורת מעוותים את האמת, זה לא רק לספר שקרים, זה גם להעלים דברים. אני לא רוצה שאני חלילה אהיה תחת שבט הביקורת הזאת, ולכן אני רוצה לציין במיוחד את שרי הדיור והשיכון והבינוי שעבדו כאן. וזה יואב גלנט, וכמובן עכשיו ממשיכה את זה יפעת שאשא ביטון. אני רוצה להודות לכם על העבודה הנפלאה והתוצאה הנפלאה, פשוט תוצאה נפלאה. תודה רבה לכם, בבקשה. טוב, אז יש לנו, אני אסיים בזה שיש לנו עוד הרבה מה לעשות, אדוני ראש הממשלה. כמו שאמרת, ברוך השם, האוכלוסייה גדלה, ואנחנו צריכים לתת להם מענה, ויש עוד הרבה מה לעשות, ואנחנו נעשה ונמשיך לסייע לזוגות הצעירים. ואני גם מבקש בראש הממשלה שכל שבוע, שבועיים, ייתן לנו את האפשרות להציג מה הממשלה הזאת עשתה עבור הנושאים החברתיים, עבור החלשים בחברה, עבור מעמד הביניים, עבור האוכלוסייה הערבית, עבור האוכלוסייה הדרוזית. אם יאפשרו לנו, תאמינו לי, כל שבוע אתם תראו פה הישגים מדהימים חברתיים שבאמת נוגעים בכל אוכלוסייה במדינת ישראל. ואין ספק שזה יהיה בראש החדשות כל פעם שנראה את זה. תודה רבה. אני, לצערי אנחנו נכנסים, תודה רבה לך ותודה לכם. לצערי אנחנו נכנסים למערכת בחירות שלישית, בחירות מיותרות שנכפו על המדינה. אבל כפי שאתם רואים, הממשלה ממשיכה לעבוד במרץ בכל תחומי הפעילות החשובים, ואני מוסיף בראש ובראשונה בענייני ביטחון. אני לא יכול לפרט את הצעדים שאנחנו מחליטים עליהם בקבינט מעת לעת, אתם רואים את תוצאותיהם. הפעילות של הממשלה, של הקבינט, יימשכו כדין ולפי הצורך עד יום הבחירות
אני מקווה גם אחריו. תודה רבה.